מתחיל אימון מוקדמות עכשיו, אימון מספר 2, עשיתי את הראשון, עשיתי את השלישי. את האמת, עד עכשיו הייתי באדישות קצת. מודה, עשיתי פעם אחת כל אימון, אבל עכשיו אני רוצה להילחם, עכשיו אני רוצה לבוא, לתת הכל, להוציא כל מה שיש לי, לשים רוק ברקע, קרוספיט קלאסי, heavy metal, מה שיכאב, מה שלא יעבוד, שלא יעבוד, על שלי, אני בא לתת בראש כל מה שאני יכול, להשאיר פה על הרחבה. מה שאני אעשה עכשיו, אני אעשה פריימר לפני אימון מוקדמות, ונצא לדרך, קדימה. כמה כיוונים אחרונים, ואני מפעיל את האימון. צפייה מענה, חבר'ה, שלנו בהצלחה. מה שכן, וידוי קטן, לפני כל אימון מוקדמות, אני משלשל את החיים, אז אני מרגיש קליל. ארז גולן, קרוספיט וויר, RFA קואליפייר, אימון מספר 2. Let's go! 3, 2, 1. וואו, זה היה טירוף. סך הכל מרוצה מהתוצאה, החלק הראשון היה קשה, זה לא היה התוצאה הכי טובה, אבל אני חושב שביחס למצב שלי, לתרגיל, הוולבול, זה טוב. הקלינים היה מצוין. אני חושב שהקלינים יהיה תוצאה גבוהה מאוד בארץ, מעייף, אבל כיף להיות אחרי. תודה ל-RFA על ההזדמנות, יד שקצת רועדת. נמשיך להתאמן עד ל-RFA. תודה שצפיתם, תעקבו לעוד תוכן.